אז אחרי כל המדיה והרשתות, למה אנחנו עדיין מרגישים לבד? למרות שיש לנו גישה יותר קלה להכיר אנשים חדשים ולראות מקומות חדשים, אנחנו עדיין מרגישים לבד. למה? ייתכן שתהיו מוקפים בכל כך הרבה אנשים, בכל כך הרבה חברים, אבל עדיין אתם תרגישו בדידות. לישוע הייתה שליחות אחת מיוחדת, ועד היום איש לא הבין באמת מהי, אף על פי שהוא לא עשה את המסע הזה לבד. אני כרגע נמצא בכפר נחום, איפה שישוע מגיע לעתים קרובות עם חבריו. גם כשהוא שלח את התלמידים, את ה-12 תלמידים שהיו איתו למשימה, הוא שלח אותם 2-2, כיוון האמונה היא לא אמורה לחיות לבד. החיים הנוצריים הם לא סתם להאמין, זה באמת לפתוח ולבנות קשר אמיתי עם אלוהים. והיום בדור הזה, זה דור של מלא מדיה ורשתות חברתיות, אבל עדיין אנחנו מרגישים לבד. יש לי אתגר בשבילכם, לא קשה אבל גם לא קלה. אני מאתגר אתכם להתקשר לחבר שלא דיברתם איתו הרבה זמן, אחד מהמשפחה, ולשאול פשוט מה שלמה. אני מבטיח זה יעשה לכם טוב ולהם טוב.